אנו כאן כדי להצהיר שאין ערך לשום דבר לבד מערך האדם וחירותו וזכויותיו. אנו כאן כדי להדגיש כי כולנו שייכים לגזע המופלא, גזע האדם. האמונה בעקרון זה, האדם, זכות האדם לחירות, לביטחון, לפרוסת לחם ולקורת גג, היא תשתית סלע קיומנו כבני תרבות. אנו לא נזרוק אבנים, לא בימי חול ולא בימי קודש, אבל נעשה הכל כדי לעצור בגופנו, במילה שלנו, את הזוממים לפגוע בחירות ובזכויות של השונים בחברה, של בני אדם שהם נזר הבריאה. אנחנו כאן היום למען זכויות האדם, ונהיה כאן מחר ומחרתיים, ואנו מחויבים להיות כאן תמיד על מנת להבטיח את קיומה של חברה אנושית צודקת. שבת שלום, חג אורים שמח, ולרגל השנה האזרחית החדשה, כל עם ואנתום בחיר.